יש איזושהי מצווה מיוחדת בפורים שאין אותה בשום חג. אומרת הגמרא, חייב איניש לבשום בפוריה עד אלעדה בן ארור המן לברוך מרדכי. אדם צריך לשתות יין בכמות יותר מכדי הרגלו. זה לפי חלק מהפוסקים, יש בזה כמובן מחלוקת, אבל צריך להרבות ביין בפורים. אמנם מצוות שמחה בבשר ויין יש את זה בכל החגים, אבל להרבות ביין יותר מכדי הרגלו, יש את זה רק בפורים. שואלת השאלה, למה באמת בפורים יש את העניין הכל כך מעניין הזה להרבות ביין? מה זה הדבר הזה יין? מה מיוחד ביין? משלוח מנות, מתנות לאביונים, אנחנו יודעים זה להרבות שלום ורעות, כיוון שהמן אמר, יש עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים, זה שנייה להרבות בשלום ורעות ולעשות בנתינה אחד בשני. יש עוד סיבה, כיוון שכתוב שבביזה לא שלחו את ידם, דיינו אפילו היו עניים בעם ישראל, אבל לא שלחו בביזה את ידם. אז כיוון זה חכמים תקנו לתת להם מתנות לאביונים, במשלוח מנות, כדי שיהיה לכל אחד את צורכי החג, לעשות סעודות, וגם שמחת פורים, משתה ושמחה, זה מובן, מקרא מגילה, להרבות בשמחה, פרסום מניסה. אבל למה יין? מאיפה הגיע היין? לכאורה לא מובן. צריך לדעת, יש דבר שהרבה אנשים לא יודעים, אומרים חכמים כיוון שעיקר הנס נעשה על ידי יין. מה הכוונה? איך הנס התחיל? אחרי שאחשוורוש גזר על היהודים להרוג אותם, באה אסתר ואמרה לו, המלך והמן יבואו אל המשתה אשר אעשה להם. אני אעשה להם משתה, תבואו למשתה. מה זה משתה? למה נקרא המילה משתה? על שם המשקה ששותים בו. למה? כי עיקר הסעודה זה על שם היין. דהיינו, הסעודה שבה בעצם אחשוורוש ביטל את הגזרה, זה היה משתה של יין. דהיינו, על ידי היין שבלבל את הדעת ונתן לאחשוורוש כל מיני בלבולים, על ידי היין התבטלה גזרה ובעצם אחשוורוש הפך את כל הגזרה על המן שיתלו אותו על העת אשר הכין למרדכי. כיוון שעל ידי היין נעשה הנס, אנחנו שותים יין לזכר לאותו נס. עכשיו, מי שיסתכל, יש פה נקודה עמוקה מאוד מאוד מאוד. מי שיסתכל, למה בעצם התחילה הגזרה? אנחנו יודעים איפה התחילה הגזרה על עם ישראל. כיוון שכתוב, אומרת הגמרא, כיוון שנהנו מסעודתו של אותו רשע של אחשוורוש. המלך עשה, כמו שמסופר בתחילת המגילה, עשה משתה ארוך, שם באמת, מה היה עיקר הבעיה? יין. היה יין נסך, ואותו היין גרם להם לבלבולים, והיו עושים את כל העבירות האמונות בתורה, אחרי שאדם שותה יין נכנס בו כמו ארס, יין של גויים, השם יצילנו. אז בעצם היין גרם להם לקלקולים עצומים. אותו היין גרם לנס שבסוף המגילה. אותו היין שגרם בעצם לכל הקלקולים וגרם לכל הבלגן שקרה, לכל הגזרה, אותו היין גרם לנס בסוף המגילה. לכן באו חכמים ואמרו לנו, אתם תשתו יין, תיקחו את היין הזה, תעשו אותו לטוב. היין, כמו כל דבר בעולם, יכול להיות לטוב ויכול להיות לרע. מצד אחד אותו יין בהתחלה גרם השם יצילנו לגזרה כל כך נוראה שלא הייתה כמוה. לכיליון חס וחלילה על עם ישראל. אבל אותו יין הפך את הכל, אשר ישלטו היהודים המה בשונאיהם. אותו היין. הרבה פעמים בן אדם יכול מדברים שלכאורה השם יצילנו, יכול להגיע איתם לשפל המדרגה. מצד שני יכול להעלות אותם למקום הכי טוב בעולם. לכן באו חכמים ותקנו לדורות, שנזכר באותו היין ונדע, שמהדברים הכי נמוכים אפשר להגיע לדברים הכי גבוהים, וכן חס וחלילה להפך. לכן מי שיסתכל, בכל המצוות שיש חכמים תקנו, בכל הברכות, 7 ברכות, וחופה, וקידושין, ושבת, ויום טוב, הכל עושים קידוש על יין. ומצד שני בגמרא, הגמרא הרבה פעמים מדברת בגנות היין, שהביא יללה לעולם, כמו שאנחנו יודעים שנוח השתכר, והשם יצילנו מה נעשה אחר כך עם חם, וכמו לוט ששתה מיין, והשם יצילנו מה קרה עם בנותיו. הרבה דברים היין הביא לא טוב לעולם. מצד שני, אותו יין שחס וחלילה הביא לא טוב לעולם, אותו יין באו חכמים ותקנו אותו בכל השבתות וימים טובים, ואין שמחה אלא בבשר ויין. זה גם הסיבה שגם עושים את זה בכל הימים טובים, ובפורים יש יין לאכול בשר ולשתות יין. כי השמחה באה על ידי יין. יין ישמח לבב אנוש. אז בעצם צריך לדעת לקחת אותו מוצר, שהשם יצילנו יפיל את עם ישראל לגזרה של נוראה שאי אפשר לתאר, של כיליון חס וחלילה ביום אחד. אותו יין הוציא את עם ישראל מאותה גזרה.
עכשיו מה אנחנו, מי שיסתכל, יש עוד פסוק שלכאורה לא מובן בכלל במגילה. מרדכי אומר לאסתר, שהוא אומר לה ללכת לאחשוורוש לדבר איתו על עם ישראל, הוא אומר לה משפט מפחיד. אם החרש תחרישי בעת הזאת, רווח והצלה יעמוד ליהודי ממקום אחר ואת ובית אביך תאבדו. ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. מי שיסתכל לא מובן. מה מרדכי דורש מאסתר? אסתר בעצם, אחשוורוש לא ידע בכלל שהיא יהודייה. היא יכלה לשתוק. שב ואל תעשה, עדיף לא להגיד שהיא יהודייה, וככה היא ניצלת מהגזרה. מרדכי אומר לה לא, לכי תגלי לאחשוורוש שאת בעצם יהודייה, וככה הגזרה גם תחול עלייך. ולא רק זה, הוא אומר לה ללכת, כתוב שמי שהיה בא אל אחשוורוש, שלא נקרא 30 יום, אחד דתו להמית. לא קשור יהודי לא ליהודי. מי שמגיע לאחשוורוש, אשר לא יקרא, אחד דתו להמית. ואומרת אסתר, ואני לא נקראתי לבוא אל המלך הזה 30 יום. בעצם, אסתר מכניסה את עצמה לשתי סיבות למוות. סיבה אחת למוות מיידית, על זה שהיא בכלל באה למלך, היא לא נקראתה 30 יום. היא אמורה על המקום להיהרגו אותה, וזה מה שבאמת רצו בהתחלה לעשות עליהם, כן, הקדוש ברוך הוא אחר כך עשה נס, ועשה משך על האחוז של חסד, ואחשוורוש עצר אותם. וגם שהיא מגלה שהיא יהודייה. לכאורה, מה אתה טוען ממנה? מה אתה רוצה שתגיד שהיא יהודייה? לא, היא יכולה לפתור את עצמה. מרדכי לא רק שהוא אומר לה להגיד שהיא יהודייה, הוא אומר לה, אם אחרי שתחרישי בעת הזאת רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר. הוא אומר לה, אסתר, תקשיבי טוב. אם את לא אומרת לאחשוורוש, ודאי שעם ישראל ניצל. אז זה לא יהיה איתך, זה יהיה עם מקום אחר. אבל הוא ודאי שהוא ניצל. קודם כל אנחנו רואים פה כמה אמונה היה למרדכי, הרי ידוע שמרדכי ידע את כל אשר נעשה, הכל ברוח הקודש. מרדכי כבר ידע על גזירת המן ברוח הקודש. הוא אמר בוודאות, עם ישראל עשו תשובה, בעזרת השם יתברך, ודאי שעם ישראל ינצל. כי נצח ישראל לא ישקר ולא ינחם. אין דבר כזה, עם ישראל חי וקיים לעד. אף אחד לא יוכל לגעת בעם ישראל. הוא אמר לאסתר, תדעי לך, ודאי עם ישראל ניצל. עכשיו, מה זה ממקום אחר? רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר. אפשר להגיד שהוא רמז לאותו עניין. הוא אמר לה, תקשיבי, בתכלס, עם ישראל ינצל מאותו מקום שהוא נפל. מה אמרנו? מאיפה עם ישראל השם יצל הוא נפל? ביין. במשתה היין נגזר על עם ישראל, שהשם יצילנו, חס וחלילה הכחדה, על שונאי ישראל. ובאותו מקום של יין, על ידי המשתה שתעשי לאחשוורוש, יתהפך הגזרה בעזרת השם. אבל אם תחרישי ולא תעשי זה במשתה היין, יעמוד ליהודים ממקום אחר. לא מאותו מקום של גזרה, אבל אל תדאגי, יעמוד ליהודים ממקום אחר ודאי. עם ישראל ודאי בעזרת השם יתברך מנצח בכל מקומות. אין מושג כזה. אתם יודעים, הרבה פעמים בן אדם נמצא במצב שהוא חס וחלילה מרגיש שבר כלי. הוא רואה הכל חושך בעיניים, לא מבין לאיפה אפשר להתקדם. מה אפשר עוד לעשות? השם יצילנו, זה יכול להיות בהרבה דברים. אם זה בשידוכים, בבריאות, בילדים. והרבה פעמים, מה שבאמת הוא חשב שזה כל כך קשה, כבר עבר, וברוך השם התחתן, יש לו ילדים, יש לו בריאות. ולפעמים עובר שנה, שנתיים, הוא כבר שכח שבכלל היה לו את הבעיה הזאת. כמו באדם היה מעוכב שידוכים שנים. ופתאום הוא מסתכל על עצמו, הוא רואה שכבר יש לו ברוך השם כבר כמה ילדים. תגיד לו, אתה זוכר את הרגע הזה שהיית כל כך בפחד שלא תתחתן לעולם? חשבת שלעולם לא תיגאל? והנה הקדוש ברוך הוא הביא לך שידוך כל כך טוב, יש לך כבר ילדים. וכן חס וחלילה בבריאות. אדם חשב חס וחלילה שאין רפואה וחס וחלילה ושום דבר. עברו שנים וברוך השם הוא כבר שכח שהוא כבר היה חולה. לפעמים בן אדם אפילו שוכח את הבעיות שהיו לו. לפעמים זה דברים קטנים. אדם חס וחלילה יש לו זה כאבים בגב, כאבים ביד, הוא כבר חושב שהוא לא יכול לזוז מהמיטה. השם יצילנו, הוא חושב שהוא כבר לא יכול לעשות כלום. והנה, עוברים כמה ימים, הוא כבר שכח שבכלל כאב לו הגב. כל אחד פה יכול להיזכר בדברים שהיו לו. כל מיני בעיות קטנות שהיה חסר לו, ופתאום הוא חשב שכואב לו שם, כואב לו פה. והוא אמר, מה זה אי אפשר לחיות ככה עם הכאבים באצבע, עם הכאבים ביד, עם הכאבים באוזן. השם יצילנו. והנה, תזכירו לו אחרי חודש שבכלל היה לו כאבים באוזן, הוא ישכח את זה בכלל, הוא יגיד, וואי, נכון, איך שכחתי את זה. והוא לא יזכור בכלל כמה זה היה כל כך מציק לו. אבל צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא מביא מכה, עוד לפני שהוא הביא את המכה, הוא כבר הכין לרפואה. הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל כל כך, ואת כל ברואיו, נותן להם כבר חיים טובים, והרבה פעמים אדם אפילו שוכח להודות לו אחרי שהכל מתרפא. באו חכמי ישראל ואמרו, שימו לב, אותו יין שגרם לשם יצילנו לבעיה, הוא גרם לצאת מהבעיה. אז באו ללמד אותנו כמה דברים. קודם כל תודו להשם יתברך.
תדעו לקחת את הדברים שחס וחלילה הולכים להפיל את הבן אדם לשאול תחתית, אם זה בכסף, אם זה מאכלים, דברים שיכולים להפיל את האדם לשאול תחתית, ועוד דברים, השם יצילנו, הרבה דברים חמורים. אותם דברים יכולים להעלות את הבן אדם לקדושה וטהרה ודברים מאוד מאוד גבוהים. אז באים חכמים ומלמדים את האדם, תלמדו לקחת את הדברים לצד הטוב, בעזרת השם יתברך. ועוד דבר חשוב מאוד, אחרי שזה נעשה דבר הטוב ביותר, אל תשכח להגיד תודה להשם יתברך. תיזכר ברגעים שהיה לך כל כך חשוכים, תיזכר ברגעים שחשבת שחס וחלילה אין מצב, והנה ראית שהשם יתברך כל יכול. השם יתברך כל כך הוציא אותך מהמקום שאפילו שכחת איפה היית. לכן אנחנו צריכים לדעת גם שיש זמנים חס וחלילה שנראים קשים, לכאורה מה יקרה, מה יהיה, השם יצילנו, יש חטופים בעזה, חמאס כל כך רשע מרושע, לא נכנע כביכול, אבל היו מלחמות לעם ישראל כל כך קשות, השם יצילנו שעם ישראל, ממשלות וכל מיני הצבא לא ידעו איך להתמודד איתם לפני כן. עכשיו תשאלו אותם, אתה זוכר את המלחמה הפלונית שהייתה לפני כמה שנים? כן, יספרו לך עליה. שכחו אותם כבר. והמלחמות עברו, ועם ישראל חי וקיים לנצח ולהפך, הוא התחזק והתרבה ונהיה יותר חזק. למה? אל תדאג, הקדוש ברוך הוא הכל מעביר, גם אם עוברים עליכם חיים קשים חס וחלילה, שידע שבעזרת השם יתברך הכל יעבור, ולא רק שיעבור, הוא ישכח מהצרות שלו. אבל צריך לדעת, גם אדם שוכח מהצרות, אסור לשכוח להודות. לעצור, להודות להשם יתברך, ולכן תמיד להתפלל ולא להתייאש אף פעם. לדעת שלהכל הקדוש ברוך הוא יכול, הכל לא ייפלא מהשם שום דבר. לא לחינם מי שיסתכל, חכמים אמרו, מצמיח ישועות. למה נקטו לשון מצמיח? איך אמרו שם? מצמיח ישועות, בורר רפואות, נורא תהילות. למה בישועות אמרו מצמיח? צריך לדעת, מי שיסתכל איך צמח צומח. צמח שמים גרעין באדמה, והוא מתחיל תהליך ריקבון. כביכול נעלם, כביכול אין שום סיכוי לשום דבר. פתאום משם נצמח הצמח. דווקא מהריקבון הזה, זה תהליך ההצמחה. מאותו ריקבון נצמח. להגיד לך ככה זה בישועה. לכאורה אתה רואה לפעמים השם יצילנו מצבים שאתה לא מבין מאיכן תגיע ישועה. אבל דווקא מהמקום הזה שכביכול עבד סברנו בטל סיכויים חס וחלילה, דווקא משם תבוא הישועה בעזרת השם. גם מצבים שנראים חס וחלילה חסום, שהכל חסום, אל תאמין לזה. זה סתם דמיונות. זה כל מיני מסכים שהשטן מאמין לאדם. דמיונות, הכל דמיונות. הקדוש ברוך הוא מעל הכל. מעל כל המסכים. הוא ברא את המסכים המדומיינים האלה, הוא נתן ליצר הכוח לעשות לאדם, להטל עליו כדי לעשות לו ניסיונות. אבל אדם עם כוח אמיתי, מתקרב להשם יתברך, לומד תורתו, יודע שהכל, נגד הכל הקדוש ברוך הוא יכול. הקדוש ברוך הוא כל יכול מכל מקום. אין לקדוש ברוך הוא שום מניעה, שום דבר שהוא לא יכול, ולכן אפילו מקומות הכי חשוכים, לא רק שהוא יוציא אותך לאורה, מאותו מקום שחשבת, שלכאורה זה דבר הרע של האדם, מאותו מקום לפעמים האדם אפילו יכול לראות את זה בעיניים, במוחשי, מאותו מקום יצא רק טוב. בעזרת השם יתברך, כמו שהשם עשה נפלאות לעם ישראל בזמן חג הפורים, הוציא אותם ממקום הכי נמוך שאפשר לחשוב, ישלטו היהודים המה בשונאיהם, למקום כל כך גבוה, לא רק שהם ניצלו ממוות, הם נהיו שולטים בשונאים, היו יכולים לעשות בהם כרצונם. ככה בעזרת השם יתברך גם היום הקדוש ברוך הוא יעשה לנו נפלאות, ניסים ונפלאות, וייתן לנו רק דברים טובים, ויחזיר את כל השבויים והנהדרים כמו שצריך, בצורה טובה, בלי בלגן, בלי שנצטרך אז וחלילה לשחרר כל מיני מחבלים רוצחים. שהקדוש ברוך הוא יכניע כל אויבינו וייתן להם פחד וחלחלה. פשוט מאוד, הקדוש ברוך הוא יכול בשנייה להפיל פחד וחלחלה על כל שונאי ישראל, והם פשוט יפחדו, בלי שום סיבה. פשוט יפחדו ויתנו לעם ישראל את הרוגע ואת השלווה לעבודתו יתברך. שיהיה לכולם המשך ומפני המענה ובשורות טובות.